איגוד האומנתו. נמצאים בהרנות הגדולות למתן תורה, בימים הגדולים, לפני פרשת אחרי מות קדושים, אמור, מה שעבודנו בעלי המוסר מלמדים אותנו. בדבר הראשון, מוריי ואותיי, יש כאלה הרבה נלחצים, מתן תורה, איך נקבל את התורה, איך נגיע להשפעה של התורה. והלחץ הזה, זה לחץ שהוא לא בריא בעבודת השם יתברך. אדם צריך לדעת ולהגיד אני אספיק ואני אצליח בעזרת השם. אני עוד אגיע לכל המקומות שאני רוצה. פעם אמר רבו משה מקוברין, אמר פעם, לצור לשונך מרע, שפתי רב ידבר מרמה. אנחנו מבינים אף שעד לצור לשונך מרע, שאדם לא ידבר לשון הרע. ברגע שאדם לא מדבר לשון הרע, לצור לשונך מרע, ממילא, שפתי רב ידבר מרמה. אל תשבור את לצור לשונך מרע, אלא תיזהר גם ששפתי רב ידבר מרמה. זה בדרך כלל אנחנו מבינים פשט פשוט. אבל רבו משה מקוברין אמר, תראי נשמת יוסף בן מרים. אבל רבו משה מקוברין אמר, לצור לשונך מרע, תפסיק לדבר על עצמך. די, סגור את הלשונך מרע על עצמך. ואם אתה תגיד על עצמך רק טוב, אני אשמור על עצמתיים שלך שלא יגידו מרמה. ואז שאתה אמרת טוב על עצמך, יהיה באמת רק טוב עליך. לצור לשונך מרע. אל תגיד לא יהיה לי טוב, לא יהיה לי בסדר. לא, לא, לא. תגיד, יהיה בסדר מצוין, הכל יהיה בסדר. ברגע שאתה נוצא לשונך מרע, דיין, אתה לא מדבר על עצמך רע בכלל, אני אדאג בעזרת השם דבר ששפתיך לא ידברו מרמה. שאם אמרת על עצמך טוב, באמת ככה יהיה טוב. וזה היסוד האמיתי. אז קודם כל לדעת, כן, הרבה כאלה מתייאשים וככה באים, צריכים להגיע לסדר המוריי ורבותיי, לזמן הבא, זמן של הקיץ הזה, אש, אש, עם חום, עם שמחה. איך אמר פעם הרב פידרמן? הוא אמר, אומרים שבידי פעם בא לשתות קפה. אז אתם יודעים, עושים קפה, ככה שיהיה ככה קפה טוב. זכר לקפה, עושים ככה קפה טוב, ואז אתה שותה את הקפה חם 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 אצל הפרסים למשל יש להם את הצ'אי, צ'אי, מכירים את הצ'אי של הפרסים? פרסים לא שותים תה ככה סתם, מה הם עושים? קודם כל מוזגים מים חמים מים חם לכוס, ואז שכוס נותח רק אז אפשר עושה צ'אי, רק אז עושה תה, רק אז ככה זה, אחרי שהכוס נותח רק אז, טוב, שזה מותח, אז הוא שואל מחכה בא לשתות, שורף שרף הלשון, אומר הרב בידרמן, אז אחד הטיפשים אמר לו למה אתה מחייב את הקפה כל כך גדול? ואז אתה מחכה 3-4 דקות ואז שותה אל תרתיח אותו 100 מעלות, תרתיח 60 מעלות, שתה! אמר לו, אתה צודק אני יודע שהקפה צריך להתקרר אבל הגשמק של הקפה האמיתי, הטורקי, של אלכסנדריה, של מצרים זה שמגיע ל-100% מהסיבות למטה, זה הגשמק האמיתי אמר הרב בידרמן, ודאי שמתחיל את הזמן אש, אש, אש הרי בסוף אתה יורד, זה מתקרר לאט לאט לא יודעים, כן, תתחיל ב-60, לא מתחיל ב-100, לא, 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 לא שהגשמק של הסדר יהיה טוב שהזמן קיץ יהיה כדי בית, צריך לתת כל הכוח גם שאתה יורד אחר כך, לא נורא, העיקר ההתחלה מעניין, עניין באותו עניין עניין מוריי ורבותיי אז זה קודם כל דבר ראשון, כן, בלי להתייאש, טוב בלחץ, צריך לדעת, לשמוח, צריך לדעת, ברוך השם אנחנו לומדים תורה, אברכים, לומדים בישיבה, לומדים בכולל, האנשים מקיימים בנו, דעו לכם, כל העולם מקיימים בנו, גם החילונים מקיימים בנו, יום אחד היה להם למנגל, לקחו להם גם את זה עם הגשם, השתבר שם עולד, איזה יופי. אני היום מ-9 הבוקר מסתובב, התחלתי יום בבת ים, וזה עכשיו, שעה אחרי שעה, בלי הפסקה, אני על רוגלחים רבי ישראל, מתפקד על רוגלחים, אני על המנוע על רוגלחים בלבד, היום אני על תקן חסיד אמיתי, חסיד זה אוכל ערב, צהריים ובוקר זו. אז ככה, ואז בארבע הוא נזכר שהוא לא אכל, ואז הוא נותן ביס לשלום אלה באוזן. אז מה? אז אני עובר ברחובות רבוי שלך, פתאום אתה רואה גשם, אתה יודע, בדרך כלל שאני בא ברעב, אתה רואה מה זה הפארקים מפוצצים, מה אתם מפוצצים? אתה רואה אנשים נהיה להם פרצים של שישליק, גחל, גחל, מראש הם ככה מנפנפים, טה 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 טה. יום שאלה מבזבזים רואה ברבותיי, ואולי יוצא להם איזה אשר יצר, ואולי ככה יצא להם כל יום הרגע. כן, אשר יצר, אבל יצר, מה זה יצר שם, זה עשה עושה ויעשה, תקיף, מה לאכול, משהו רציני, משהו מכובד, למה לכבוד אחד. לא, בקיצור, רואה ברבותיי, אז היום השתבר שמולד, קודם כל ריקים, וגם אלה שמסרו נפשם לשם קדושת המנגל, אתה רואה אותם עם הסמיכות ככה על הסמיכות, ראינו אחד עם המנגל ביד, בגשם, בחצי צהריים, בגשם, רץ עם המנגל ביד, ככה הולך בכלל. אנשים דילונו, אוי מינתו, אוי מנתן לנו, אוי תאור הסמש, השכין, לא יצעקו, אז בוא נשתוק, אבל רואה ברודאי, מה שלא יהיה, אני אומר, ריבונו של עולם, תודה רבה להשם יתברך, ברוך השם, כן, כאילו, דיברתי אתמול איזה בריסקר, בריסקר, אמר לי, הרשויים האלה, הרשויים, מה אתה אומר רשויים? הוא אומר, יש לי שתי שכנים, הוא אומר, זוגצים, כוונה זוגות צעירים, הוא אומר, יש לי שתי שכנים, זוגצים, בושה וחרפה, באתי, מה קרה? הוא אמר, ראיתי שהם קנו גחלים ובשר. אמרתי לו, מה כאילו, מה? מה זהו, אולי קוראים לג"ג בעומר, אולי... אומר, דע לך, אסור לאכול בשר! אז הוא אומר לי, אני לא אומר לך שאני לא אוכל בשר. יש משפחה שמנפנפת בעצמאות.
אבל אני לא מרגע שאני לא אוכל, אני אוכל! נו, אז מה אתה מדבר? הוא אומר, כן, אני אוכל אחרי השקיעה. אני אוכל אחרי השקיעה! אחרי השקיעה, הבנתי, כן. הוא חכה ככה לשקיעה, שקיעה, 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 בורי, ככה, רגע, רגע. לא, קיצור, מה היה, אם הסבירה אתה אומר ביחד, אז הוא סופר כמה אוכל. מה היה, רבותיי, מה שלא יהיה, קודם כל לשמוח, לשמוח שאנחנו ברוך השם בני תורה, הבדילנו לטועים. היי, ברירה, אתה רואה עם כל מיני צמורים, כל מיני אנשים, אני בא כאן אליכם, בחורי ישיבה, בני תורה, למדתם עם אשריכם ישראל, אשריכם ישראל, אני אומר ישריכם, לא למדתי בכלל. מוריי ורבותיי, אז קודם כל הזה יש לשמוח, לשמוח מה שעובר עלינו, עם הקשיים שלנו, וכל ברור שאת הקשיים שלו, וכל אברך יש את הקשיים שלו, עם המשפחה, עם האישה, עם הילדים, יש את הקשיים, אבל מוריי ורבותיי, לדעת ולהאמין שהכל טוב, היה הרבי הקדוש, מויצפק, כמו שקודם, לא מתחבר לי בשיניים השם שלו. אז הוא פעם אחת נסע ביחד עם החסיד שלו, עם הגבאי, ואז הוא אמר לו, תגיד לי רגע, סליחה, טונטות, בא לרב שלו, זה היה רבי מויצפק, ויצפק. הוא בא אליו ואמר לו, הרב, ככה אמר לו הטונטות, הרב, אני לא יודע מה לעשות. אמר לו, מה קרה? הוא אמר לו, מה עושים עם הכעס? יש כעס, לא סתם כעס, כן, לא כעס שאשתו עולה ולא חוויתה את העין, אלא מקושקשת, לא זה הכעס שלו, כן, זה לא אנחנו, כן, שבן אדם בביתה, פותח את הסיר, אומר, מה, אין פה איזה משהו לאכול, שראוי לאכילת כלב לפחות, משהו ככה, לאכילת פינצ'ר, מה זה, מה יחד פה? מה זה, זה תולעת לא נוגעת בזה, אינסטניסית התולעת לגבי האוכל שלך, מה זה, זה ודאי לא אנחנו, כן, אמרת, התודות, מה היה הכעס שלו, שלא כולם קדושים, לא כולם שומעים על העיניים, לא כולם בקדושה וטהרה, זה היה הכעס הגדול של התודות, של התודות, בעל התודות יעקב סימבולנו. אז הוא הלך לרבי ויצטק, הלך אליו, ואמר לו, רבי, מה עושים עם הכעס הזה? אמר לו, הרבי, טוב, עוד תראה, עוד תראה. אמר לו, אתה תראה עוד שבעזרת השם ברך, תהיה לך תשובה. תהיה לך תשובה בעזרת השם ברך, או תראה, או תראה, כמה טוב יהיה, ננני, ננני, זה שירים מנהנת דיומה קצת. לא, בקיצור, מראה ורבותיי, אמר, התודו בסדר, בוא נראה מה יהיה באמת בשנה הבאה. לא, התודו נסע, ידוע שהתודו היה נוסע למסעות, היה לו מסקד הרבים בכל המקומות בעולם, מגיע לזה מקום אחד, מראה ורבותיי, מגיע שם לאותו מקום, והנה, היו התודות, ואתם יודעים שהרב נוסע, כל החסדים רוצים לדחף, להגיע גם עם הרב. יאללה לראות מה יש שם בדרך, מה יש, דיל מיתרמי לאיזה קוגל בין השמשות, כן, אז ככה, כן, לכן הם הולכים חסידים עם מזלג בזה חלק, כן, דיל מיתרמי קוגל בין השמשות, ככה, לא, לא קורה, כולם גם ברוך ישיבה ככה, כולם ככה, ברוך השם, כולנו ככה. טוב, בקיצור, מוריי ורבותיי, מה שלא יהיה, כן, החליפה של החסידים של השבת, זה גדול, כן, כשהרבי מחלק את הכוס יין, אז מכניסים את הכוס לכיס, כן, כן. אז האדם בא, מדיח כלים, אבל לכמה 90 יש לו מדיח בכיסים. טוב, מוריי ורבותיי, מה שלא יהיה, כמו שאמרתי, הוא יעלה לעגלה, ועשיתי איתו ביחד, ופתאום הוא ביקש לאחד עשר טרמפ. טרמפ של פעם, כן, זה לא טרמפ על המכוניות, זה טרמפ על החמורים, על הכיה. פאפום פאפום, עושה פאפום פאפום. ואז החמור עושה חריקה, חבל לך, הזמן הזה צלחת, מביא לך החמור, עושה חריקה. והנה, מראה, מציע להם על הדרך, טוב, תיכנס, רב, בבקשה, תיכנס. די, טוב, מסכן, הוא שם אותו, רבותיי, יש איזה 15 חסידים מאחורה, והוא עכשיו צריך להיכנס בין 15 חסידים. זה תיקון השובבים תת. טוב, והטונדות ראה שהבן אדם מסכן. אמר לו, תגיד לי, הכל בסדר, טוב לך? אמר לו, מצוין, הכל מצוין. אמר, אבל לא נוח. אמר, זה נוח, זה בסדר, נוח. אמר לו, טוב לך? מה מצוין? טוב, הטונדות ראה שאמר, לא, שאלנו 15 פעם. ואז היהודי הזה צעק ככה בין כל החסידים, הצליח להוציא את הכל. אמר, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שאדוני אלוהיו. אמר לו, מוזלם שאת, פעם שאת. אומר, אשרי העם שככה לא. אשרי האדם שככה, גם ככה, ברוך השם, זה לא, זה הכל בשמיים. אשרי העם שככה, גם זה ככה, מצוין, זה לא, זה מה שהתברך. אשרי העם, ולמה? כי השם אלוקיו, ברור העולם עושה את הכל, וברור העולם אמת, ברור העולם זה טוב אמיתי, והכל טוב, אין שאלות. אז לכן אשרי העם שככה לא. ואז התלמידים נהנו מהאמרה, זה היה אמרה יפה, חסיד יפה, אבל התודות מוריי ורבותיי, אמר, קיבלתי רמז מהשמיים. אני שאלתי את הרבי שלי, שאלתי אותו איך באמת מקבלים את הטוב באהבה, ואיך אפשר באמת מה להבין את הטוב, ואז הבנתי איך אפשר להבין את הטוב, איך אפשר לקבל את הטוב על ידי שהאדם אומר שככה לא, שהוא חזר לתודות, חזר לאב שלו, אמר לו, הרב, נראה לי שהבנתי את המסר. הוא אומר, חבל שהצטרכתי להביא לך את אליהו נביא, להביא לך את המסר, עד כדי כך. חבל שהצטרכתי להביא את אליהו, חבל שלא הבנת לבד. אליהו נביא היה בא, וגיד לך, זה וורט, שאלה הנביא. כן, היה פעם עוד איזה רב, שהלך ביחד איזה, זה הצמח צביל, הצדיק, אני חושב, הוא הלך בא עם הגבי שלו, הוא גם אמר לו את הוורט הזה. אמר לו, אשרם שככה, לא אשרם של השם לא אב. אמר לו, אתה יודע מה הפשט? אמר לו, כן, כבוד הרב, מה הפשט? אמר לו, הפשט, שאשרי העם, כמו שאמרתי, שככה לא, אדם מאמין שהכל טוב, אדם מאמין שאם זה ככה, אז בורא עולם, השם אלוקיו. טוב, חזר לו על זה רבי ישראל 17 פעם. נכנסו לאוטו, אומר לו, אתה יודע, יש לי וורט בשבילך, אתה יודע מה זה אשרי העם שככה לא? אמר לו, רב, הרגע שמעתי את זה פעם 19. אומר לו, אתה יודע מה הפשט? אומר לו, כן, אני יודע, אשרי העם שככה לא, שגם שככה, טוב לו. אומר, איך אתה נראה?
פשט כזה אומרים ככה, זה שככה לא. איך אתה נראה? ככה לא מדברים. שרב שככה לא, צריך להגיד תודה רבה לשם, תודה רבה שככה, ישר כוח שככה, תודה רבה. זה היה פשוט אמיתי. עוד אחד, מצב עצמי, ויז'ניס, כן? מצב הצדיק ויז'ניס. פעם הגיע לזיהודי, שהיה לו הרבה סחורות שהיה מעביר. היה לו הרבה סחורות שהיה מעביר. ויום אחד נתפס, כדרכם של יהודים שמעלים ממס, ויום אחד נתפס. הוא נתפס, הוא ראה אותי, בא לצמח צדיק, צדיק בוויז'ניץ, והגיע אליו, אמר לו, כבוד הרב, מה אני אעשה? אמר לו, יש מדרש, המדרש אומר שיעקב הלך, כן, הלך לחרן, לקראת אישה, הוא צעק המדרש אומר, שיר למעלות, עשה עיניי אל הערים. הוא אומר, המדרש עשה עיניי אל ההורים, אל ההורים, לא אל הערים, אלא אל ההורים, מה יש בהורים? הוא אומר, אליעזר בן אברהם, אבא שלי, כן, יצחק, שבאו באמת לעשות בשביל יצחק חתונה, איך בא אליעזר בן אברהם, איזה כסף, וזהב, מלא תכשיטים, מלא תכשיטים, זהב אדום של הבוכרים היה שם, היה שם זהב לבן, זהב רגיל, היה שם הכל. ואני בא, מה אני בא? מה, כפכפים אני מגיע, מה אני בא? אשא עיני אל ההורים, אומר שם מתרגום, ואז יעקב אמר לעצמו, לא, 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 לט אנא מאבד צוברי, אמר, אני לא מאבד את השמחה שלי, לא מאבד את הביטחון שלי, לט אנא מאבד צוברי, אני לא מאבד את האמונה שלי, את הביטחון שלי, לט אנא מאבד צוברי. ככה אמר למדרש, יצא היהודי מהחדר, אמר לרב שלו, תגיד, מה אמר לך, הרבי ויז'ניץ, אמר לו, מה אמר לי, אמר לי את היסוד הזה, לט אנא מאבד צוברי, אומר, חשבת שאמר לך סתם דבר פשוט, חיזוק באמונה, אמר, אמר לך דבר יותר גדול, לט אנא מאבד צוברי, זה אותיות למס, מה זה למס? יש, זה אומר, זה למס, זה למס, זה כבר נעקום, זה למס, אני לא יודע אם שפה זאת, מה זה למס? למס זה אותיות הפרות של השמאל, סמר מם, סמר מם א' למד, כן, זה נקרא השטן, סמי, כן, כן, אנחנו מכירים אותו בתור סמי, כן, סמי, אז זה השטן, סמר מם א' למד, אז הוא אמר, זה מה שאמר יעקב, יש עליי דין עכשיו, אין לי מה להביא לכלה, איך אני אביא לכלה מה שישיה לנו למשפחה? אז זה נקרא סמך מ"א למד. ומה הוא עשה? לט אנא מאבד צוברי, הפך את השמאל, הפך את הדין לרחמים, ככה אתה צריך להתנהג. כשאדם בא ביטחון מוריי ואותיי, צריך להאמין שהכל לטובה, ולכן מוריי ואותיי לפני שנפתח, וידבר מה צריך לדבר, ומה שצריך כאן לעורר, היום לגבי מתן תורה, שרוצים כולם לקבל את התורה מאהבה, ובפרט שרוצים לקבל את זה עם אור של הרשב"י בל"ג בעומר, אז צריכים מוריי ואותיי לדבר כאן היום דיבורים בעזרת השם יתברך, שהשם ייתן כוח וחיים לכולם. צריכים מוריי ואותיי לדעת מה זה מתן תורה, איך מקבלים תורה. ואני רוצה לפתוח בגמרא. בגמרא מסרת יבמות, דף ט"ז, שהגמרא אומרת שרב דוסה היה מזמין את הרבנים אליו הביתה. רב דוסה היה מזמין רבנים אליו הביתה, הגיע רבי יהושע, הגיע רבי יהושע. אמר לו, אתה זה רבי יהושע, אתה רבי יהושע? אמר לו, כן, כבוד הרב, yes, I do, כן, זה אני. אמר לו, יופי, יושב על מיטה של זהב, בא, העמיד אותו על מיטה של זהב. טוב, נכנס רב לזר בן עזריה, גמרא יבמות ט"ז עמוד א', נכנס רב לזר בן עזריה, אמר לו, אתה רב לזר בן עזריה, הבן של עזריה? אמר לו, כן, אני הבן של עזריה. אמר לו, מצוין, שב אתה ביחד. היה מיטה גדולה מזהב, מיטה ענקית, מכאן עד כאן. כאילו תמונת מחזור של בוכרים, ככה, תמונה ענקית של זהב, ככה. אני אוהב בוכרים, שלא תבינו נכון. בקיצור, מוריי ורבותיי, בפרט האוכל של הבוכרים. זה חשוב. תראו, אברך בוכרי, בחתונה, בישיבה הוא רזה, למה אין מה לאכול בישיבה, כן? חביתות ככה, הוא בר צורתן, חביתות ככה שעבר עליהם פסח תשעיניים. אז ככה, זה, הביצים האלה, זה תרנגולת שהביאו את הרצל שבנה, הקים את המדינה. לא, מה הביצים של הישיבה. לא, אז הבוכרי מתחתן, פתאום אתה רואה, אתה רואה משמין בעיניים, אתה רואה שומנים בעיניים ככה. מה קרה? שלושה חזקה, שלושה חזקה. קיבלתי דין תורה, אתם לא צוחקים, קיבלתי דין תורה בקריית הרצוג, דין תורה הלכה למעשה, כן? התלוננו אליי כמה עוזרות גננות, היה הגן בקריית הרצוג, היו שם ארבע עוזרת גננת. הגיעה אחת בוכרית לשם, פיתרו שלוש, היא עושה עבודה של שלוש, היא גלגול של חמש גברים זאתי, כן? באה, מנקה, כאילו, הן מיותרות, אין לכם מה לעשות, היא גם באה, מנקה אותם, חליפה להם, לא יודע, כן, כן. אש, אש, אריאל, חזקה, עם זקן, בשפה חוצית. לא, בקיצור, אני צוחק כמובן. מוריי ורבותיי, ביקשנו כבר קפה רבי סי, צריך פה להתעורר. זה לא יליד. טוב, בקיצור, מוריי ורבותיי, זה שלב רכי, מה שתורמים, מי שנפטר, מה שמביא מה נפטר. טוב, בקיצור, מוריי ורבותיי, לא משנה לך דברים, אז בקיצור, נכנס רבי יהושע, וואו, נכנס רבי יהושע, וואי, פתאום רבי סי, נכנס רבי עקיבא, הוא נעמד, ואמר לו, אתה זה רבי עקיבא? כן, יש תשובת הגאונים של המסברה, למה הוא אמר, אתה זה זה, אתה זה, אתה זה? הידוע שהמוראים היו בבית המדרש שומרים על העיניים. עיין בגמרא מסרת דק בית עמוד א' לגבי רב, שימי את, אתה שימי? מישהו קשר לטבורי, כן? אתה שימי, שימי ברש"י, שאלה קושייה. אמרו לו, אתה שימי, זה אתה? אמרו
לו, כן, כן, תודה רבה על כל מה שנתת. אבל כן, זה אני. יצוין, הכל היה בסדר. זה אומר את רבותיי, כשרבי עקיבא הגיע, הוא עמד, ואמר, אתה רבי עקיבא? אומר רב עקיבא, יאמר רב עקיבא, אשריכם ישראל, זה אתה! שתורתך מכרזת עליך מסוף העולם ועד סופו. עד כאן מורה יותר דיברה גמרא, שתי שאלות בגמרא הזאת. שאלה ראשונה, מה זה פרוטקציות לרבי עקיבא? מה, בגלל שהוא אדמור ל-24,000 חסידים? מה, אתה פוחד שימחו אותך בפרנצ'ס? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, מה זה מסוף העולם ועד סופו? מה זה סוף העולם? מה, הגמרא ניתה בסלנג של הרחוב? אכלתי שניצל, סוף הדרך, אחי, סוף הדרך. סוף הדרך, יש שם בקר של הרב מחמוד. כאילו הוא מגיע, זה תורה, זה הרב מחמוד, כאילו הוא תורה, זה הרב מחמוד, תורה, זה הרב מחמוד, תורה, זה לנדה, תורה, זה הרב לנדה, תורה, הנה, זה רגל של הרב לנדה. לא, בקיצור מוריי ורבותיי, מה שלא יהיה, אין לך דברים, שתי שאלות, שאלה ראשונה, מה זה רבי עקיבא פרוטקציה, שאלה שנייה, מה זה סוף העולם מצופו, מה זה סוף הדרך, מה זה הדיבורים האלה, וגם צריך להיות מתחילת העולם מצופו, מה זה סוף העולם מצופו, רבי ישראל, שהוא פשט, אמיתי, פשוט. אתה מדבר עם בן אדם, אמר לו, שמע, ידיע יקר, אתה יודע, עוד מעט מתן תורה. כן, מה עושים מתן תורה? אומר, לא יודע, עוגת גבינה. חוץ מעוגת גבינה, אומר, יש גם הרבה דברים טעימים, חוץ יש. יש לזניה, יש ברזניה. כן, אבל חוץ מזה צדיק. אומר, כן, גם לומדים בלילה, וגם שם בודקים את הלזניה שזה הכין, ואת האנג'ל שזה הביא. אומרים, בכנסת, בכנסת, שם זה אנג'ל, שם זה ברמן. כן, וככה בודקים, ברוך השם, כל הארץ, מאפיות, מאפיות. כן, אבל ידיע, אתה יודע שאתה גם צריך לקבל תורה, ואתה יכול לקבל תורה? אומר, מה, אני יכול לקבל תורה? אני באמת יכול להגיע לדרגה שקבל תורה? כן. אומר, אגיד לך את האמת, אני מיואש. כמה רציתי, כמה ניסיתי, אני לא יכול לקבל תורה. מי אמר לך? שמע! מה, אני רבי יהושע? רבי יהושע, שקראנו לו במשתב לעבוד השבוע, אשרי הולדתו. אמא שלו הייתה מביאה אותה לבית המדרש בעגלה. בבית הילדים שומעים, גינה לי, גינה לי, גינה לי חביבה. והוא היה שומע בבית מדרש, אבאיה, אבאיה, אבאיה ורבה. אתה אומר, אני רב יהושע? אם הייתי רב יהושע, אתה יכול לדבר, ולמה רב יהושע? מגיל קטן, שהיה קוצ'יק, היה קטן, אצל הפרסי, כן? נבא סולגה, היה קוצ'יק, היה קטן. כשהיה קטן, אתה יכול לדבר. אבל מה? זה, אני גדלתי, מה שמעתי כשהייתי קטן? It's my life. ישבתי על פח זבל ושארתי It's my life. זה החיים בזבל. זה שמע מישהו קטן, אבאי ורבה, ואני מה שמעתי? אני יכול לקמור? אני יכול להגיע לדרגה? זה אמא שלו הביא אותו לבית מדרש. אולי כמו עזר, הרב לעזר בן עזריה, אני יכול להגיע לדרגה, הגמרא שם עשרת דיבמות. הגמרא בעמוד נ"א, הגמרא מסרת תוראיות, י"ב עמוד ב', מי זה היה רב לעזר? והגמרא ברכות כ"ח עמוד א', מי זה היה רב לעזר בן עזריה? שרצו להחליף את רבן גמליאל ורב לעזר בן עזריה, וככה היה בסוף. אני יכול להגיע לדרגה של רב לעזר בן עזריה? מוריי ורבותיי, לכן הוא קם דווקא לרבי עקיבא, ולמה? כי אחד שרואה את רבי יהושע אומר, שמע, אני מרבי יהושע לא מתחזק, ולמה? הוא גדל בקדושה. הוא מאז שהוא היה קטן, כך זה היה. גם הרב לעזר בן עזריה לא מתחזק, ולמה? מאז שהוא היה קטן. אבל רבי עקיבא, שעד גיל 40 היה עם הארץ, היה אפיקורס, מי ייתן לי דלית רחב ושכנו, בגילת כחמור! ממנו אני רוצה ללמוד. רבי עקיבא, מוריי ורבותיי, הוא עוזר לאנשים שנמצאים בכיתה הטיפולית, סוף העולם. ולא רק סוף העולם, ועד סופו, זה הכיתה הטיפולית פלוס יועצת, פלוס פסיכולוג ליועצת, לעזור. מוריי ורבותיי, ולכן רבי עקיבא סוף עולם ועד סופו, ולמה? רבי עקיבא זה נתן לאלוקי. בן אדם שהיה אפיקורס 40 שנה, בן אדם שנא תורה, היה עם הארץ, הוא לא הפך לרב שכונה. הוא לא נהיה הרב, לא נהיה רבי, לא נהיה הרהג, כמו שאמרנו, הרב הגולש, לא נהיה ככה, רבותיי. מוריי ורבותיי, הוא הפך לתן האלוקי. הוא עבר למחיהם מתים, מוריי ורבותיי. הביא תלמידי כמו רב שמעון בר יוחאי, זה התלמיד שלו. מוריי ורבותיי, ועל דרך זו אנחנו צריכים להבין את הדת ולהבין שכל אחד מאיתנו יכול, אלא הדבר תולי על הבך, רק אתה יכול. עכשיו, שנשאל ונדבר. אז אנחנו עכשיו מוריי נדבים קצת, ככה נעיין ככה בדברים, ואנחנו נראה דברים ככה מוזרים. אז מה רוצים איתנו? שיקבל תורה. איך נקבל תורה? תקרא סיפורים על אנשים שיעברו תורה. תראה סיפורים על המרשן ברזן. אני שראיתי סיפור על המרשן ברזן, שהמערב שפיר מלובין, בא לשמש אותו לפני פטירתו, ממש, ממש בדקות האחרונות. ואז הוא ראה את המשל ברזן ואומר לו, תגיד לי רגע, אני שומע ויכוח בית המדרש, מה מדברים שם? אמר לו הרב, יש ויכוח הלכתי, על פי ההלכה. כן, מה ההלכה אומרת? מה הוויכוח שם? הוא גוסס, מלאך המוות ועל ידו, על המיטה. אמר לו, חכה שיש שם שאלה, אני רוצה לדעת מה עונים להם. אמר לו, מה הוויכוח בלומדים? אמר לו, מתווכחים, מתנות כהונה בזמן הזה כידוע זה לא חובה. שאלה, בן אדם רוצה לדעת, אני כן רוצה לתת. האם יש בזה בעיה של יוהרה או אין בעיה של יוהרה?
טוב, הוא בא לרב, אמר לו כבוד הרב, זה הוויכוח שלהם. אמר לו הרב, תגיד להם, זה דילמה מתנות כהונה. תגיד להם, שיפתחו דרכי משה, בהלכות מזוזה, סימן רש פי דלת, סעיף א', סעיף קטן ד', הדרכי משה מדבר על זה. הם בכלל דנים בהלכות כהונה, מתנות כהונה. והוא אומר להם, תראו בהלכות מזוזה, זה כמו הבן אדם רוצה להתיר עגונה, לא מדיחות מהם אחרונים. נשתייך, מה שייך? רואי רבותיי, אבל ככה הוא אמר, בעל הלומדים אמר להם, הרבי אמר כך וכך, הלכות מזוזה, רש פי דלת, סעיף א', סעיף קטן ד'. אמרו לו, אתה רואה שהרבי השתבש. היי רחמונה ליצלן, רבי רבי, רבי רבי, איך המוח העצום הזה עכשיו הפך לאברבנל חלילה, רבי רבי, איך זה קרה לך? ואז מוריי ורבותיי, אמר תגיד להם שלא השתבשתי, שאני לא אשבש להם את המערכות, תגיד להם. אני עולה למעלה, תיזהרו. משם למעלה אני לוחץ על הכפתורים. אמר תגיד להם שיגיעו לבית המדרש, לפתוח מיד, הלכות מזוזה, מיד. מצאו בית המדרש, רבותיי, הלכות מזוזה, אומר הדרכי משה ככה, הלכות מזוזה. נשאלתי... במקום שנוהגים לשים מזוזה רק בפתח של הבית, והאדם רוצה לשים מזוזה בכל החדרים, האם יש בעיה של יוהרה או אין בעיה של יוהרה? ועניתי, על פי מדקי מלן, לגבי מתנות כהונה, שאף פעם זה לא חובה, אבל מי שרוצה לתת, אין בזה בעיה של יוהרה, לכן גם כאן אין יוהרה. מוריי ורבותיי, תפסו את הראש, אמרו, לא יכול להיות, בן אדם מלך המוות לידו, שאלה בהלכות מתנות כהונה, הוא נזכר בדקי משה, בהלכות מזוזה, איך זה יכול להיות? הוא בא אליו, אמר, המערם שפיר המלובין, הוא הגיע אליו ואמר לו, רבי, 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 יש פה שאלה גדולה, איך הרבי מלאך המוות זוכר? האנשים קוראים לפעמים ולא... לידו, קורא ולא מקשר. איך אתה, כבוד הרב, ככה? אמר לו, הרב שביר המלובלין, ככה אמר, אמר שם ברזן, אמר הרב שביר, שהיה ילד, שהיה קטן. אמר לו, דה לך, קיבלתי אני מתנה מאבא שלי, אבא שלי אמר לי, שאדם לומד גמרא בשמחה, כל לימוד של דף אחד בשמחה זה 400 פעם חזרה. אומר, ואני למדתי את הטור עם הדרכי משה והבית יוסף 400 פעם בשמחה וזה כפול 400, תעשה כמה זה יוצא. אתה מתפלך, אני יודע, אם לא הייתי יודע זה דיסלקט, 400 פעם כפול 400, אתה לא יודע, זה דיסלקט, זה בעיה בקצירה. ואז מוריי ורותיי, אני אומר לכם את זה, מה אתם אומרים? פשש, הרב חזק, בוא נערב. מאיפה הסיפור הזה הרב? מה, 400 פעם? כן, הרב הרב, סירה, כבוד הרב, מה זה קשור אלינו כבוד הרב? אנחנו עדיין לא בדרכי משה, כבוד הרב. אנחנו בדרך איילון, בדרך לפונדק הנמרים עדיין. נסגר, לא, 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 לא. טוב, בקיצור, מוריי ורבותיי, אז מה זה קשור אלינו? מה, אתה מספר לי סיפורים עכשיו על מרשם ברזה? וזה, זה לא שייך אלינו. טוב, בוא נרד בדור. בוא נדבר על המערב של גרם לומלים בעצמו, הרב של הרב אוזנר. היה לו תלמיד אחד, הקטן שלהם, והיה כיתן בישיבה. רב נתן משהו, וויימל, משהו כזה, מוכתל, וויימל. לא וכט וויגל, לא המשגיח, לא. משהו, בואי מל, בואי מל. הוא היה תמיד של המערב שבירו מולים. כל הראיות היו באים לבחן, הראיות, כולם ככה בלי עין הרע, 4-10, רשות בפני עצמה. פתאום בזה בא גמד כזה קטן, רב נתן הזה הקטן. רב נתן, נא קטן. היה קטן. עכשיו הוא ככה עובד על הזה, רב אמר לו ככה, מה אתה רוצה, תגיד לי, ילד? מה, איבדת את אבא שלך? מחפש את אבא? הוא אמר לו, לא, באתי להיבחן. אמר לו, יפה, מצחיק, מה זה, מתיחה? אמר לו, הרב, אני רציתי, באתי להיבחן. אמר לו, מה זה באתי להיבחן? איך עושים קפה לאברכים? מה, אתה קטן? אמר לו, בבקשה, כבוד הרב, קח מכתב. טוב, הביאו לו מכתב, מאחד מגדולי ישראל, לכבוד מהרב שפירא מלובלין, ראש המנורה הטהורה, ראש הממלכה הגדול והנורא. אל תביט אל מראהו שהוא ככה נראה בטבח, אל תסתכל על הפגרה, הוא קטן אמנם. אבל הילד הזה יניק וחכים. יניק קטן וחכם. אמר לו הרב שפירא, יניק אני רואה, חכים תכף נבדוק. אז הילד הזה היה חריף. מה אמר, רגע, יש לי, אני רוצה להבין רבה. מה, כאן בישיבה מתקבלים לפי הגודל של הנעליים? כי אם ככה יש עדות שבגיל 3 כבר יכולים להגיע לישיבה שלך. עם שפם. אמר לו, כאן עובדים על פי המידה של הראש. ובאמת, מה המידה של הראש שלך? אמר לו, כבוד הרב, אני מידה 70 בראש. הרב שפירא לא יודע מה להגיד לו, מה זה מידה 70 בראש? אמר לו הרב, 70 פעם סיימתי מסכת פסוחים, אתה יכול לשאול אותי מה שאתה רוצה. ישר והפוך. הוא שואל אותו, טה-טה-טה-טן, מוזר לו, טה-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 
הילד בא עם גמרא קטנה, לא הסתכל בה, אז שאלו את הילד הקטן, אם אתה למדת 70 פעם, אתה יודע בעל פה, למה הבאת את הגמרא פסחים איתך?
אמר שאם המערב שפיר יגיד לי שזה לא כתוב, אני אראה לו שהוא טועה. זה ביטחון הקטן שכזה. הוא אומר, אם הוא יגיד שזה לא כתוב כאן, אני אראה לו שהוא טועה. הנה מוריי ורבותיי, מוריי ורבותיי, ככה פני הדברים, ככה היה. מוריי ורבותיי, הוא בוחר אותו, אמר לו, טוב, אולי אתה תקליט, אולי שמעת פעם את זה תקליט של תימנים, אתם יודעים, התימנים, יש להם הלכות שהם לומדים בשירים. יש את התימנים שיר של הלכות כל הימים נוראים. מתחיל מהלכות סליחות, תפקו פי א', זה הולך בשיר מקם תימני, עצוב, טבח על התלמות. כרגע הולך בשיר ביחד, עד הלכות יום הכיפורים. נוג'ו לקום בשמונה. כבר אתה לא קם בשמורת, אני כבר אתה לא קם, עזוב, תן לי שם, אני לא רוצה. קיצור, מוריי ורבותיי, מה שלא יהיה, טוב, אז הוא אמר לו, אולי אתה יודע, שמעת איזה ניגוד תימני, שמעת אולי איזה קלטת של ציון מלמד, אז אולי כנראה אתה יודע את כל השס. אני רוצה לראות איך אתה מכין דף גמרא, תביא מסכת הזה, הביא מסכת הזיר, אמר, תשמע, דף ט"ו, אתה עובר על כולו. אמר שוב בערב, אני אעבור על כולו, תופס דף ט"ו, עלה על כביש 6, מוכן. אמר לו, איזה שט זה הילד. אמר לו, כן, שאלה ראשונה, שואל אותו, מדף י"ד, דף הקודם. אמר לו, פאפ! דן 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 דן. הוא עונה לו גם מזה, טק, טק, טק. אמר, מה זה הדבר הזה? אמר לו, רגע, אולי אתה יודע את כל השף בתקליט של ציון מלמד. למדת את הדף שאמרתי לך או לא? אמר, למדתי את הדף שלימדת אותי וגם את הדף הקודם. ובגלל זה אתה שואל אותי גם על הקודם. אומר, רגע, למה למדת את הקודם? אומר, כי ידעתי שתשאל, שם מתחילה הסוגיה. אמר לו, טוב, אתה שלי, אתה בישיבה. אומר, רק תמשיך ככה, בסוף גם אתה תהיה ראש הישיבה. אז תרגע, ככה אמר, תרגע! ילד קטן, אני כרגיל. מה נגיד, כן, הרב, אתה מספר לנו סיפורים יפים, הרב, כל הכבוד הרב, באמת יפה, חזק, הרב. באת באווירה של בר ברב, יפה, חזק. אבל הרב, מה זה קשור אלינו תכלס? כאילו מה, אני יכול להיות עכשיו יניק ורקים? אני יניק וגרביים בינתיים, כן? מה זה יניק ורקים? טוב, בוא נרד בדרגות, בוא נרד בדרגה, בוא נרד בדרגה. בוא מוריי ורבותיי, נגיע ראש של עולם, ראש של עולם, מרן, זכר צדיק וקדוש לברכה, שני סיפורים שהשבוע שעבר נתוודעתי להם, מוריי ורבותיי, בשבעה שלחתי לכם את החבר שלי במוצאי שבת. החבר שלי קוראים לו הרב איתמר מורסיה בקריית הרצוג. אבא שלו נפטר השבוע, קוראים לו הרב יצחק מורסיה. היה יהודי יקר, ראש כולל בירושלים, אברך, מה זה, שהיה הצעיר, היה אברך אצל הרב בציון, היה ממש יונק מתלמידי חכמים, היה חי, חי את התורה הקדושה. היה לו הספקים, היה קם כל יום בארבע בבוקר, לומד תורת הקודש, לומד קורא את כל הזוהר, עניינים. היה תלמיד חכם עצום, היה ראש כולל, כל חבורה שלו, היה גם למדן, גם חסיד. היה לו תמימות של ספרדים, ולמדנות של ליטאים, והיה לו חסידות של הצדיקים. משהו מדהים, הכל היה בו. בן אדם תותח, כל הספרים, הבית שלו, ספרייה, יש לו בבית ספרייה ענקית, ולמד את המחסן כמו של עובדיה, גדול, והיה דעת הספרים, בקיא בהלכה. ולא רק בהלכה, הרבה דברים. קיצור, מוריי ורבותיי, היהודי הזה מספר שפעם אחת יושב אצל הרב בציון, היהודי הזה נפטר עליו השלום, סיפר לבנים שלו, פעם אחת יושב השיעור אצל הרב בציון, והרב בציון כידוע היה בקיא בכל הש"ס, ישר הפוך, זה ידוע. טוב, הרב בציון היה יושב בחדר אוכל, שבפורט יוסף לבחון את הדיינים, הרב בציון היה יושב בחדר האוכל, והם בוחנים את הדיינים. אז היו שואלים את הדיין, איפה זה כתוב כך וכך, כן, האם מועיל תנאי בגט, או אם תנאי בגט, הרב בציון היה אוכל את השניצל בצד, ותוסעות בסרט בבא קמא. אה, כאילו מגלה להם תוך כדי אכילה, עם השניצה ככה. שאני תגיד לי רגע, האם יבמה זה דווקא בחלוצה, חליצה, דווקא ברגל ימין, בדיעבד גם בשמאל? מסרת יבמות, דף ט"ו עמוד ב', ואוכל. טוב, ראו שהרב בציון מגלה לדיינים ככה, ככה הוא מכשיר דיינים בארוחת צהריים. אמרו, טוב, אתה תרד למטה. אמרו לרב בציון, יאכל בחדר שהוא למטה, ולא יאכל בזה. הרב בציון היה לו חדר, היה בקיא בכל הש"ס. יום הרב בציון אני יש לי איזה רש"י שאני אחפש לו כבר לילה שלם בכל הש"ס. רש"י דיבור על טריקה וכך, וזה קשור לשום שלנו היום. אתה יודע מה? תביא רגע יבמות. הוא קורא לגבאי, הגבאי הביא לרב בציון יבמות. הוא בודק, בודק, בודק. אמר, לא, לא, זה לא פה, זה אמור, הוא אמר לי משהו בעמוד ב' למטה. הוא אומר, תביא שני רגע כתובות, אולי זה שם. מביא כתובות, מסתכל שם בכתובות. אומר, לא, זה מולך לי שם משהו כאן, זה לא זה. הוא אומר, תביא גיטין, אומר, לא, כנראה זה לא שם. הוא קרא לרב יצחק מורסיה הרב בציון, אמר לו, שמע, רד למטה, לחדר למטה, שמע, רבי ישראל, אתם נופלים על כיסא. אמר לו, רד למטה, תתקשר לרב עובדיה, עובדיה אז בדיוק קיבל את המשרה של הרב ראשי, תתקשר לרב עובדיה, תגיד לו, שאני מחפש רש"י. חפש רש"י, דיבור מתחיל כך וכך, והרש"י אומר כך וכך, לא מוציא את הרש"י הזה. טוב, מספר הרב יצחק מורסיה, נתקשר, ענה לי אחרי שני סדר, כן, שלום וברכה, מה צריך? הוא אומר, זה תלמידי הרב בציון, הוא שלום, כן, מה כבודו צריך, אני אעזור? הוא לא, הרב בציון באמצע שיעור, מחפש רש"י, דיבור המתחיל כך וכך, שאומר כך וכך, הוא אומר, חבל על הזמן שלך, תפסיק, זה רש"י, עירובין, י"ח עמוד ב', למטה, רש"י שם, זה קטן, יש רש"י דומה לזה בירושלמי, אבל זה לא, זה לא דבר, זה יש כאלה טועים בזה, יש שיטה מקומצת של מרידה, שאומר את זה במסכת פאה, אבל גם זה לא, זה הרש"י, עירובין, שליפה! זה רבותיי, רק פרסומת לסיפור הבא של הרב עובדיה. שמעתם על הרב בוקסמבוים? הפרסי?
הוא האחראי, הוא מוציא את הספרי מכון ירושלים של הטור, השולחן ערוך. מורי רבותיי, הוא הוציא את הטור החדש, היפה, המפואר, ולפני שהוא הוציא את הטור, אמרו לו, מה מיוחד אצלך בהוצאה? מה מיוחד? מה מיוחד אצלך בהוצאה? מה מיוחד אצלך בהוצאה? אז הוא אמר, 21 בהוצאה. רוצים רק לפתור, חביב, זה הגבאי חביבי של השומר אמונים. טוב, מורי רבותיי, מה מיוחד אצלך בהוצאה? הוא אמר, אני אעשה משהו אחד, חוץ משבאמת ההוצאה שלו יפה, בעיניים, באמת כילורן העיניים משווקים מכון ירושלים של מסרים יפהפים. מה הוא אמר? יש הרבה משלמד הלכה וכולם פה אברכים בלי הנרה, ובחורי ישיבה. בחורי ישיבה פחות לומדים הלכה, אבל יש הרבה כאלה שלומדים משנה ברורה, וזה גם נפקא מינה. המרן לפעמים כותב הלכה, ואז יש רמה. איך יודעים אם זה הרמה או לא? אז הרמה כותב הגעה, זה הרמה, או שבסוף יש דע. מה זה דע? לא קשור לדעש, זה דעת עצמו. זה דע, דעת עצמו זה הרמה. כן? אתם איתי עושים, כולם מכירים, נכון? לא דיברתי יידיש, פשט. מורי ורבותיי, יש פעמים שהרמה כותב בלי הגעה ובלי הדע. כאילו הקהל, דע לבד מי זה, חפש את החברים שלך בקיצור. עכשיו, אתה לא יודע אם זה מרן או הרמה, אתה מנסה לבדוק, אתה לא יודע, מרן, רמה, אתה לא יודע מה קורה. טוב, הוא אמר, אני חייב לפתור את הבעיה, כי יש מחלוקת באחרונים בכל דבר. כל איזה מהלכה כזאת שיש שם על הגן, יש הרבה כאלה בשולחן ערוך שלא יודעים אם זה הרמה או מרן, יש איזה מחלוקת באחרונים, זה אומר בכור, זה אומר בכור, ולא יתנה לך. טוב, הוא אמר, את זה אני אפתור להם את הבעיה. שבוע לומדים, אני אדגיש זה מרן, זה רמה, בכל הלכה שיש בעיה, אני אדגיש. ואת לא תהיה בעיה. לאן הולך רבותיי? לשכת הגזית, הגוין, הגודל, הרב אליושיב, שליטה. הלך לירושלים, הרב אליושיב, הרב אליושיב כידוע שהיה תמיד מזדרז ומהר. אמר לו, הרב, אני צריך עזרה, הרב, אני מציע עכשיו טור לעולם. אומר, טוב, אין לי הרבה זמן, אני אתן לך בערך 30 מקורות, יעזור לך. אמר לו, הרב, זה הרבה זמן. אמר לו, רק תקשיב, תקליט, בעל פה. הרב אליושיב ישב איתו רבותיי בשלוף, בשנייה. אמר, שומע, כך וכך. סימן זה כך וכך, כ"ט, זה מרן. סימן ל"ב, זה הרמה. סימן ל"ט, מרן. סימן קוביד א', רמה. סימן זה, זה. טוב, זה אורח חיים, מה שאני זוכר. יורד דעה. סימן כך וכך. סימן ס"ט, מרן. טק, טק, 30 מקומות, רבותיי. בשליפה! תראה מזה הרב אליושיב. אמר לו, שמע, יש עוד, אני קצת מהר להתראות. כל טוב, שם ברכה. אמר, מה, אני אתקע ככה עם 30 מקומות לבד, והוא אומר לי שיש עוד? לאן הלך לרב שטוב, זה היה נוער בך. אמר לו הרב, הרב אליושיב אמר לי כך וכך, הגענו עד כאן. אולי הרב יכול להמשיך? אמר, יש הזמן? כן, שב. אמר לו הרב שלמה זמן אוירבך, עוד 40 מקורות בשליפה, טק, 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 טק. הבנם אמר, וואו, 70 מקורות כבר יש לי. היה שמח, פתעתי 70 בעיות הלומדים, ידעו אם זה מראה לו הרמה, יורד למטה בדפוס. שם למטה בדפוס, היה לו איזה אחד ספרדי, אותנטי ככה, שהיה עוזר לו בדפוס. אמר לו, נו, פתרת את הבעיה אח שלי? אמר לו, כן, פתרתי. אמר לו, תגיד לי רגע, הלכת לרב אליישיב. הלכת לרבי שלמה זלמן אוירבך. למרן פאר הדור והדרו, הלכת או לא הלכת? או שאתה גזען? אמר לו, האמת לא הלכתי, ובאמת זה רעיון טוב, אני הולך לרב עובדיה, אני שאלת הרב עובדיה. ואז הוא בא אליו, אומר, רב עובדיה, שוליתם, מרון. יש לנו בעיה, שולחן ערוך. יש לרב זמן? אמר לו, עובדיה, שאלה אם יש לך זמן. אמר לו, למה, כמה זה ייקח? הוא אמר לו, בערך 7 שעות. אמר לו, בדיוק נזכרתי, צריך לשים לסבתא שלי טיפות באוזניים, נפטרה, אבל הרופא אמר, גם בקבורה יש עניין של אבות עולאים. אמר לו, שב כמר, יא עוין, שב פה, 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 שב כמו שבוי של החמאס. הרב עובדיה עבר איתו משולחן ערוך אורח חיים סימן א', עד החלק האחרון של ראש המשפט, 7 שעות, על כל השולחן ערוך. יצא לו 450 מקורות. רבותיי, זה ליטאי סיפר את הסיפור הזה. אם ליטאי סיפר זה אמת. למה? עד שהם לא מוצצים את הדם של המספר, אין סיפור. אצל חסידים אומרים לך, שמע, מעשה שאויו, יכול להיות היה, יכול להיות לא היה, שאויו, שגימטריה, שקר, לא יודע. ספרדים סיפר הסיפור, הוא חלם את זה. אם זה מרוקאי, הוא חלם את זה עכשיו. אבל מוריי ורבותיי, כאן זה ליטאי, 450 קומות. מראה לך איתנו, ואתה שואל, נו, תודה רבה רב לזה, נו, מה אתה לדוגמה? ומאיפה, התחלת איתי עם המרשם ברזן, ירדת אחרי זה למרם שפירא, אחר כך לתלמיד שלו רב נתן, אחרי זה באת לרב אליישיב, הרשום מזמן, וכולם יכלו, כן, היה לו להם זמן, ולרב עובדיה? אני נראה לך הרב עובדיה? יש לי פרצוף של הרב עובדיה? יש לי גלימה, בקושי פיג'מה יש לי. צודק, צודק. מוריי ורבותיי, עכשיו אני אספר לכם סיפור שהיה איתי, חי, חי, שבזכותו אני גם חי. תדלק בשביל זה.
עובד על הבטריות האחרונות, אני עובד עכשיו. בקיצור, מוריי ורבותיי, סיפור שהייתי בישיבה, כתבינה דליה, הייתי כתבינה ג'ירפה, הייתי גבוה תמיד, לא הייתי דליה. בקיצור, שהייתי ילד קטן, בישיבה בגיל 16-17. לא, התחתנתי בשעה טובה בגיל 19, ובישיבה היה לי חברות טובות, הכל היה מצוין, בזמן הקצר שהייתי בישיבה. אחרי שהתחתנתי, הראש שיבה ביקש ואין משהו, יש פה איזה יהודי, אחד הבחורים, המוח שלו קצת חלש, הוא לא קולט וזה, אם תוכל לעזור לו, תלמד אותו ביחד, באמת חסד, חסד עם אמיתים, חסד עם החיים, באמת כדאי לך. אמרתי לו, הרב, אני אחרי חתונה, כל אחד שמתחתן רוצה להיות גדול הדור, תשמע, כבר הוא בטוח שהוא יהיה הרב אלישיב, הרב עובדיה, עד שלאט לאט הוא קולט שיכול להיות אולי הגבאי של הרב אלישיב. אבל הקיצור, הוא היה ככה, הוא בודק את העניינים. אמרתי לו, הרב, אני ברור, הרב, אני הרב, לא יצא אותי עכשיו איזה אחד שהוא תקוע. אמרתי, תנסה חודשיים, חודש, חודשיים, תנסה. טוב. אני היה יהודי טוב, היה חבר שלי, אבל ידעתי שהוא חלש בלימוד. טוב, לומד, אמרתי לו, תשמע, מתי ותשמע, הבנת? אמר לי, כן, הבנתי. תחזור, זה עוד עניין אם אני יכול לחזור לו, אבל הבנתי. עכשיו אני קולט, הבן אדם לא הייתי, קולט, נמצא בתחנת דלק, נמצא מתדליק עכשיו, נמצא אוסף מלאכים, אני קולט שהבן אדם לא הייתי. טוב, אני קולט, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, הבנת? אמר לי, אמן הרב גלזר, שתהיה בריא, אתה מדבר קצת מהר. אולי אפשר מ-160 ל-80? אמרתי לו, בשבילך אני אדבר כמו חכמי ירושלים העתיקים. מוי רבותיי, הגמרא אומרת, מסכת פסחים, דף קי"א, עמוד ב', אם אני אדבר ככה אני מת אחרי שעתיים. דיברתי איתו ככה, מוריי ורבותיי, תא שמה. אז הגמרא מסבירה כאן, ונופלים משיניים בדרך. אז הגמרא, קשה לדבר לאט. הבנת? הוא אומר לי, כן. תחזור? לא יכול לחזור. סוף היום אומר לי, הרב גלזר, מה תתייש? אמרתי, אני פשוט פוחד לא לעבור על איסור, לא תדרוש על המתים. אמר לי, הרב גלזר, הנשמה שלי שומעת. אמרתי לו, אבל הנשמה שלי עוד מעט פורחת. צום רואי ורבותיי, העסק הזה ממשיך הלאה. ממשיך הלאה, ואני שובר שיניים. מה זה שובר שיניים? שובר, הייתי שולח אותו, רבותיי, שולח אותו, להביא מסכת גיטין, מה זה? טוב, אמר לו, איך אתה בגיטין? הוא חוזר אחרי שנייה, אמר, מה זה מסכת אמרת? אמרתי לו, גיטין. גיטין. טוב, עולה, אמרת משהו עם אין בסוף. קידושין ורובין גיטין? אמרתי לו, אני בטוח שאתה עושה לי נזיקין. שחרר אותי כבר! מגרש אותך כאן? תזכור גירושין, גיטין. אומר, איזה מסכת אמרת? מסכת גירושין? קלטתי בן אדם שרוט משתי הכיוונים, זה לא שריטה שאפשר לטייח, זה משהו עמוק, זה משהו... צום רב רבותיי, ברוך השם עזבתי את הישיבה. חסדי שמיים, הרופא אמר לי, תמשיך שמה, תגמור בסגולה. אי אפשר למות הקידוש האברך, אתה לא יכול. עזבתי, הגעתי כאן לבני ברק, והשנים חלפו מוריי ורבותיי, יום אחד לקבל טלפון שולם הרב גלזר, שלום שלום, מדברים מרמת גן, כן. אתה מוזמן לבר ברב, לא בר ברב ביום האדם, לא בזה בייר, אלא בר ברב היום קצת של אדם שנפטר לבית עולמו, עושים בר ברב, בדיבורים בהלכה, ומבקשים שדבר על קבלת שבת בנרות שבת, אם מקבלים שבת דקה, באקשה, עם הרס"ג, ברסה מגיעים בסביבי A וסביבי עוד. אמרתי, אין בעיה, אני בא, מתי צריך לדבר? אמרו לי, אתה דבר בשעה 7. אמרתי, אני מגיע, שום בעיה. טוב, מוריי ורבותיי, אני בא, מגיע. לפניי ישב שם עזרא, הגעתי מוקדם לשם שינוי, זה היה אחד מהניסים שהגעתי מוקדם לשיעור. ואני מגיע לשם לפני, ראיתי דרשן לפניי, רבותיי, היה לו זקן כמו של הרצל. שרי, דורש, מה זה דרשן? בהלכה, קצות החושן, נתיבות המשפט, חיבר את זה לחוד שבת, איזה יופי. אני זוכר מאוד דיבר אפילו למחנה אפרים. יש מחנה אפרים, יש קינה לגוי, לעשות הפקר בזמן ראש וחד, עם אפילו שלושה, או רק אפילו אחד. הביא שם טרן במסרת פסחים, דף מ"ג, שהגמרא שאומרת לגבי הרן שרן, מה שהפקר זה רק שאני מגלה בדעתי שלא רוצה אותו. זה לא הפקר מדינה של הפקר, אלא רק שאני לא רוצה אותו, ולכן מועיל אפילו להפקיר בפני אחד. אבל איך מועיל באמת להפקיר אדם שחברו, איך שליח לגבי החמץ, דיבר, טה, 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 אש. ואני יושב ככה, אומר, שמע, ברמה, יפה, נחמד. טוב, סיים את הדרשה, אמר רבי חנניה בגישה אומר, אמרו לו, הרב גלזר הגיע, אמר, מה, הרב גלזר כאן אומר? פתאום מסתכל עליי, אומר לי, הרב גלזר! אתם יודעים, בבר ברב, אתה נפגש עם הרבה רבנים. יש רבנים, מה זה סחבק רבנים, איזה נעימים, שלום הרב גלזר, שלום וברכה, איי, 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 וגם אני, שאני עולה, או שזה, יישר כוח, איזה מילים יפות, אני אומר לדרשן שהיה לפניי, או, מפרגנים זה לזה.
הייתי במושב בן זכאי, מי בא אחריי? הרב חיים רבי. ליאור, וואי, ליאור, ראש, וואי, ליאור שלי, ראש. אתה מדבר כל כך יפה, למה הפסקת? למה? בוא תשמע אותך, למה? איזה חביבות, הרב קרם עכשיו באתי, אומר, הרב גלאזר, בא לכאן, הרב גלאזר! הרב קרם, הרב גלאזר, פה! יש רבנים, אף שלא תחת כיסא הכבוד. זה רק הרב. לא יודע, קיבל פרקסון איזה, קיבל איזה כף. פרצוף של מפפון חמוץ, כבוש במלח, לא בחומץ. מה אתה מתגאה? מה אתה מתגאה? מה אתה מתגאה? מה זה? יוצא בעצבים, יוצא בעצבים, מה זה? תה, תה, תה. נימד עם רב רבותיי, בבר ברב רואים את הרבנים שיש להם מידות, זה את הרבנים שאין להם מידות. מה זה, רבותיי, אפילו את המערכת הקם? מה זה, יש לי הרצאות, יש לי רשות? אתה בא להרצות על מה? על בן אדם לחברו שלו בית, על ספירת עומר? אתה צריך לספור לאחור. מה זה, אני אפשר, אני אפשר להשתגיע, אני לא שואל, מה הולך כאן? מה הולך כאן? מה הולך כאן? היי, איפה אתה? אנשים בורחים לי, מה אתה בא? בסדר, תן לי, אמרתי, כי מה אני יכול לתת, מה אני אשם? האוטו לא זז, חנקנו את האוטו, הרגנו את האוטו. כל בר ברב אני גומר מכונית להשכרה. שאל לך אצלנו, לא פחות 180. יש לי פסק הלכה, למה? כמו אמבולנס. תצלת נפשות. טוב, קיצור מוריי ורבותיי, הגעתי לשם, זה הרב שירד, היה חביב, אבל יותר מדי. קפץ עליהם, אתם כמו נינג'ה. רב גלאזר, עד שיקייה! הרבתי דגל לבן. נכנע. נכנע. אומר לנו ליאור, קורא לי ליאור, יפה. אשתי לא קורא לי ליאור, קורא לי פוקי. או מוקי, יש גורסים. אמרתי לו, וואה, מי זה החמוד הזה? כמעט ריח חוצפן. מסתכל, אומר לי, מה, אתה לא מזהה אותי? פתאום אני קונה את ה... אמרתי לו, אתה לא אתה, זה לא אתה הבטטה? ויש גורסים בלטה? ושתי הכיסאות נכונות? אמר לי, הרב, מה אתה עושה בלי עוד הרב? לא יודעים שהייתי בטטה, הם מכירים אותי רק אחרי האפייה והטיגון. אמרתי, שמע, אני חייב להבין פה מה הולך, שמע, אני מאמין בתחיית המתים, אבל בתקומת הסרוטים לא האמנתי עד היום. אמר לי, הרב גלאזר, אחרי ההרצאה תקשר אליי. אמרתי, שמע, יש לי עוד הרצאה וזה, אני חוזר ב-11:30. אמר, אני ער, אני ער, אני ער בשבילך, הכל יהיה בסדר. הייתי 11:30, אני רואה 9 שיחות שלא נענו. היה חופר ונשאר חופר. טוב, בקיצור, קשר, שלום הרב גלאזר, מה נשמע, מה שלומך? אמרתי, תשמע, בוא נעזוב את הגינונים. בוא נדבר איתי על השריטה, תגיד לי, מי טייח לך את החור? אומר לי, הרב, אני אספר את הסיפור האמיתי, אמת לאמיתה, אני תמיד אהבתי תורה, תמיד רציתי, לא הלך כמו שאתה יודע, מה זה, מה זה אני יודע. אתה יודע שאני בכלל לא עושה תיקון שובבים, מאז יצאתי לרחובת שובבים תת כל החיים. אני עושה תיקון כרת, כרית, מיטה, שמיכה, הכל. אמר לי, הרב, תשמע טוב מה היה. חודשיים אחרי שעזבת, למדתי מוד אחד עילוי יותר טוב ממך אפילו. מדבר יותר מהר אפילו. ואני החלטתי שאם אני לא הולך לאיתו, אני עוזב את הכולל. אם גם זה לא הולך וזה, עוזב את הכולל. טוב, אומר, לפני שעזבתי, הלכתי לרבי דוד ברצר בנהריה. ניגשתי לרב דוד, אמרתי לו, רב דוד, אני לומד תורה, מה שלומד לא קולט, מה שקולט לא זוכר, מה שזוכר לא חוזר, וחוזר חלילה. ככה. הוא התחתן תוך כדי, ואשתו שואלת בהלכה, מה הדין בפלטה? והוא כל אמר שלו פלטה. גרוף, קדום, מי זה? ואז הוא הסתכל ואומר לה, האמת, זו מחלוקת גדולה. יש איזה תז ושח וקצות החושן. מדברים על זה הרבה ספרים, שוט עציצים הרקובים, שוט סברה עקומה. שוט אני לא יודע כלום. שוט לפנים מגיע לי, לא למדתי. ואז הרב, אני מרגיש לא נעים הרב, לא יודע מה לעשות הרב, לא יודע את נפשי, היא לאט לאט תקלוט, כמה מחלוקת, מחלוקת, כמה? טוב, תגיד מה יצא. אבל זה אמר, תשמעי, מרוב שאני מסובך עם המחלוקת הזאת, אני לא נרדם בלילה, אני פוחד. לא עברתי על כל הסברות בעיון, מכירים את אחת השאלות השאלה בהלכה? הוא אומר, אני פוחד, לא עברתי על זה בעיון. הלכה בשחנוך, לא עברתי בעיון, צריך לעיין בהלכה בשחנוך. צריך להניח תפילין בישיבה, כן, בבן ישחי, כי אנחנו מראים קודם בעמידה בשמחה. אפשר לעמוד, אני צריך לדון בזה, לא עמלתי על זה. אם צריך, רבי חנניה בקשה אומר, זה נכון? אני לא, עדיין צריך לעיין בזה, אם רצה לזכות או לא רצה לזכות, צריך לעיין בזה את ישראל או את ישמעאל, אני עדיין לא... יש כאלה תמיד מסובכים, לא, כן.
נסעתי פעם איזה בחור שיבה, אז הנהג נסע מהר, עושים מהר כל הזמן, אז אחד נסע. אז בחור שיבה שואל אותי, רגע, מה פשוט כאן? הפשוט שאיבדנו את הדת או שאנחנו מפגרים מלידה? אמרתי, באמת, דנו בזה האחרונים. יש בזה שוט גדול, מפגיע, זה כתוב של כבר אשכן, בגניזה של אברבנאל. כתבי יד. הוא אומר לרבותיי, הוא אומר לי, הלך לרבי דוד, אמר לרבי דוד, מה קורה? איטונג לא קולט, מה עושים? אמר לרבי דוד, אתה צודק, אנחנו נעשה מבצע. חודשיים נותן לך הזדמנות, הזדמנות אחרונה להיות בן תורה. רבי דוד אדם אומר לו, אמר לו מהם והלאה, אתה טובל במיק וכל יום, כמו שאמר הבת שלו הקדוש, אם מיק ויכול לעשות גוי מיהודי, גוי ליהודי, מה מיק ויכול לעשות מיהודי? אתה נטבול במיק ותהיה תינוק שנולד, כל יהיה בסדר. תהיה במיק ובבוקר. ודבר שני, אתה מקבע לך מעכשיו שמירת העיניים כמו הבא בסלי, הולך ברחוב עם קרטונים בעיניים ככה. מה לא הרב, בבית אני יכול להסתכל על אשתי? יותר קל לי בבית לא להסתכל עליה. אמר לו, בבית תסתכל, זה התיקון שלך. מה לא טוב? אין בעיה. זה מבטל את כל היצר. אין בעיה. הנה מוריי ורבותיי, אומר, אני יצאתי מרבי דוד, החלטתי שמה שאמר אני עושה, אומר, גם את תמיד הייתי די שומר על העיניים, לא מסתכל, אבל ללכת ככה ברחוב, ככה, כמו ככה, מהשערים, זה נראה לי מוזר, אני צוחק על החבר'ה האלה. אבל אין מה לעשות, כי סיפרתי לכם על אותו אחד שהראש אישי, ופעם עשר שיעור ככה, והיה ככה, וכל הלומדס, תוך כדי הראש אישי עשה ככה, אף לא נס קפה על החליפה, על החולצה. אז היה לו איזה אחד בעל תשובה שלא הבין את השיעור, והוא הלך לצדיק. אמר לו, בואי כאן, מוי שלך, לך לרבצן, תגיד לרבצן שהראש אישי מחפש חולצה נקייה, מגועצת. הראש אישי, הראו הצדיק שאומר על העיניים, הבעל תשובה אומר, בואי, אני הולך לרבצן, איזה פחד מהרבצן, יום. כשאני אקשל ברבצן, נסתכל עליו בעיניים, יש לה עיניים של גריזנדר, כשאני אסתכל עליה. טוב, אז הוא מגיע ככה לרבצן, ודופק ככה בדלת זה. זה כל של רבניות. אומר לה, היא פה, הראשי ואמר, אם אפשר לארגן איזה חולצה על קיאה. אמר לו, בחורצ'יק, עדיף שתסתכל עליי ותחשוב על הבלטה, מאשר תסתכל על הבלטה ותחשוב עליי. יותר מדי, אתה מתרגש ממני נראה לי, אמר לו, כן. ככה הייתה דעתי, אני לא שומר עיניים יותר מדי. ככה הוא אמר לו. אבל עכשיו שאמר לי רבי דוד, נגמר הסיפור. הוא אומר, הלכתי ברחוב כמו סוס, בלי פוני. ככה. הוא אומר, אחרי שבועיים, אמר לי אחד החברים שלי, תשמע, תנסו עליי משתבורה, תראה מה יהיה. הוא אומר, פתאום, אני עובד משתבורה, מים, חלק. עבדתי לביאור הלכה, חלק! פחדתי לגמרי בגמרא, לא ידעתי אם זה בגלל עשיית נשמע שמירת העיניים, אולי בגלל מי שמשתבורה יותר קל. אבל הוא אומר, אני זוכר את עצמי בעבר, אפילו קיצור שולחן ערוך היה קשה לי. הוא אומר, ואחר כך נגעתי בגמרא, מי טיבה, תא שמא, רש"י, תוספות! הוא אומר, נפתח לי מעלות החוכמה, שמירת העיניים. הלכתי לרבי דוד, איי, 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 אמרתי לרבי דוד, אתה קוסם, תוציא שפן מהכובע. אמר לו רבי דוד, אני לא קוסם. כך קיבלנו מהרבי מקמרנה, אבא שלי אמר לי בשם הרבי מקמרנה, והאר עינינו בתורתך. אם אדם רוצה את תורה, להיות טבול בתורה, להיות עמל בתורה, שהעיניים ישמורות, והאר עיניים מהירות בקדושה, האדם טובל בתורה. מוריי ורבותיי, וזו התשובה אליכם, מה זה קשור אלינו הרב עובדיה? מה קשור אלינו הרב אליושיב? מה קשור זה? קשור מאוד. ברגע שאנחנו נבער את הטומאה, ברגע שאנחנו נשמור על הקדושה מוריי ורבותיי, אין ספק שהתורה תחדור לליבנו, אין ספק, זה בלי הפסקה, זה בלי ספקות בכלל. התורה באמת תחדור לכל אחד ואחד. ומאוחר מאוד, ועברה שעה כזה מהר, אבל את המסר אני חייב להעביר. מוריי ורבותיי, מה שדיברנו בשיעור שעבר, שמירת העיניים. ולפרט מה שדיברנו על אותם אנשים המכשירים הטמאים, אותם אלה שיש להם מכשיר כשר, אבל בבית יש להם את כל הזוהר, מה שבעולם. צריכים לדעת, מוריי ורבותיי, לא יעזור להם שורש וענף, לא יעזור. היה יהודי אחד סיפר שהוא הלך לאיזה מקום, ראה שם איזה אחד צועק, בייגה לך, בייגה לך, בייגה לך, בייגה לך, מכירים את זה? הוא עקב אחריו, ראה בן אדם מוציא את הגרון, בייגה, בייגה, בייגה. הוא עקב אחריו, ראה שיש לו ארבע קונים בשעה. אמר מסכן, בן אדם מוציא את הגרון ארבע קונים בשעה? אמר לו, תגיד לי, כמה אתה מרוויח ביום? אמר לו, כך וכך, 200 שקל. אמר לו, בוא נעשה עסקה, חבל על הגרון שלך, שב תקרא תהילים, אני קורא לך 200 שקל. אמר לו, אתה רציני? בלי בגלה? אמר לו, בלי בגלה. אמר לו, תודה רבה, יישר כוח. טוב, מורה ואותה, לקחת תהילים, אתה קורא בכיף, מה זה, מה זה קורה? ראיתי בא לבאר את הצועק, קוצים בשושנה העליונה, ליד הבגל לך. בקיצור, קורא את התהילים, קורא את התהילים, לאט לאט.
הנה מה אתה אחרי חודשיים, מגיע לבן אדם עשיר, הוא אומר לו, שמע, מקח, בטל, מקח טעוס. אמר לו, למה מקח טעות? אמר לו, תראה צדיק. אמנם אדם שלם, הכל טוב יפה, אבל אתה מרחיק אותי עם השם יתברך. אמר לו, למה? אומר, שהייתי צועק, בגלל לך, בגלל לך! לא היה קונים, ואני זקן, הייתי אומר, ריבונו של עולם, מה עם הפרנסה שלי, ריבונו של עולם? אני זקן, רוצה להתפלל כבר, תביא לי את הקונים, שאני אגמור את הסחורה, ולך ללמוד תורה, יהיה לך בית מדרש. אומר, אמנם עבדתי יותר, וקראתי ולמדתי פחות, אבל הייתה לי קרבת השם בעבודה. ואתה השם הייתה לי עבודה לקרוא תהילים, שהיא מורידה לי את קרבת השם. אני לא מוכן לעבוד עבודה. הלכו לדין תורה, והרב אמר שהוא צודק, המקר בטל. אם זה מפריע לו בקרבת השם, המקר בטל. שואלים אותי הרבה אנשים, הרב, אני חייב לעבוד עם אינטרנט. רבי ורבותיי, אם הדין תורה פוסק שעבודה שמקרבת להשם זה מקח טעות, מה קורה מורי ורבותיי שהעבודה שמרחיקה את האדם מהקדושה, אנשים וגם נשים, בפרט נשים, נפלו למקומות אשר לא יכילו המים בעבודה? מה זה השאלות האלה, הרב, אפשר לעבוד עם אינטרנט? אני חייב את האינטרנט? תגידי רגע, תגידי שנייה, תעצור, תעצור. איך אתה שואל עבודה נגד השם יתברך? מה זה לעבוד נגד השם? מה קרה לך? לכן מורי ורבותיי, אני אספר לכם לסיום מה שהיה אצל רבי לרות, המשגיח הגדול של ישיבת בית שמעיה. הגיע לבחור שלמד במקסיקו, למד בבית שמעיה, הוא היה במקסיקו. הגיע לבחור, אמר לו, רבי, הייתי בבית בבין הזמנים, כל הבית מלא עקרבים. עקרבים כאלה גדולים. מה עושים? אמר לו, עקרבים שם. אומר, קראנו לאנשים שמבינים, אין לזה הסבר. על פי הטבע אין הסבר. זה לא מקום של עקרבים ולא שום דבר, זה לא החלים שלהם. מנסים לחפש את הנכד שלהם, לא רוצים, והקרב אחרי הקרב, הוגים את זה בזה. אמר לו הרב, איזה פחד לישון בבית, הרב, אתה לא יודע מה עבדתי בין הזמנים. אמר לו רבי לרות, אולי יש לכם אינטרנט בבית? אמר לו הרב, האמת שיש. אבא שלי עובד עם זה. אמר לו, אבא שלי עובד עם זה, אז גם הקרבים באים לעבוד איתו ביחד. תגיד להורים שלך בשמי שיוציאו את האינטרנט, לא יראו הקרב אחד בבית, ככה אמר לו רבי לרות. וואי ורבותיי, איי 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 איי. הוא נסע למקסיקו ובין הזמנים אחר כך עצר אותו הרב של הקהילה. לרב של הקהילה בעצמו היה לו אייפון. איזה אייפון, מה זה, פילגש בכל השיטות. אמר לו, מה אמר לך המשגיח רבי לרות? הוא אמר לי שיש אינטרנט בבית, חייב מיטה, והוא אמר לי שכתוב המשנה באבות שנשיכתם של הקרבים, הקיצתן, הקיצת הקרב. הגמרא אומר, המשנה אומרת שהאדם שלא שומע לחכמים ואדם שמבזה רבנן. בר מינן, הקיצתן, הקיצת הקרב. ובגלל שאתם מכירים במקסיקו ליד אמריקה, היה שם כנס גדול נגד האינטרנט, וכל גדולי ישראל צעקו לטובת הביאור הרע של האינטרנט. ואתם שם באזור ולא שומעים לחכמים, זה ביזוי תלמיד חכם. ואדם שמבזה תלמיד חכם, אין רפואה למכתו ואין אוכל לפועלה רבה. יורד דעה, רשום ג' סברת, ד' ודת. והקיצתן, הקיצת הקרב, ובגלל זה הגיעו לכם הקרבים הביתה. אמר לו הרב של מקסיקו, הוא היה למדן. אמר לו, יש לי קושייה על הרב שלך. הרי המשנה אומרת בהמשך, ולשיחתן, לשיחת שרף, לחישת שרף. אם הוא צודק, היה צריך גם להיות נחש, שרף. והרי נחש לא היה. אם לא היה נחש, כנראה גם הקרב לא בגלל זה. צ'י, איזה למדן, וואי, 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 מה שמשתולל. נכד של אדמו מקוץ, ודרדר. מספר הבחור, אני מגיע הביתה רבי סי, זה גם סיפור של רבי, זה גם סיפור של ליטאי. זה ליטאי עם רבי סי, מספר על סיפורים נטו אמיתיים. מוריי ורבותיי, הוא פותח את הדלת של הבית, ההורים לא היו בבית, פתח את הדלת, רואה נחש ארסי כזה גדול בבית. גם הנחש הגיע, קראו לו, יש משחק של הילדים, הנחש בא! הגיע. מוריי ורבותיי, הם ביירו את האינטרנט מהבית, ומי נאז לא ראו הקרב אחד, גם נמלה לא היה בבית. ישנם אנשים שאין להם הקרבים בבית, אבל יש להם הקרבים בלב, לומד תורה, עייף, נרדם, אין לו חשק, בא לתפילה, מת להתפטר מהתפילה מהר. העיניים שלך לא שמורות, ובפרט אם יש לך את זה בבית, יש לך קרבים בנשמה. לקבל תורה בקניינים, מוריי ורבותיי, אחד מהקניינים זה טהרה, טהרה! שנבהר את הנגעים הללו, מוריי ורבותיי, והנשים שלנו יקבלו מוסר מלכות צנוע, לא יכשילו את בני ישראל,
לא ישנו את המכוני שימה שלנו. זה בן אדם לחברו, תדעי לך, תולכת לו צנוע, יום המיטה לא מחפר לו. יום הכיבולים לא עוזר, זה בן אדם לחברו. אדם נכנס לו ראייה למוח, זה לא עוזר! כל הפאות למיניהם, כל החציות למיניהם, לבאר את הכל! ככה אפשר לקבל תורה. נזכה להתקדש, להתאר בתורה גרד שמיים ואהבתה, ללמוד ולמד, לשמור על סוד החני רצון ולמר המאה. נראה אמן.